שם הריקוד, מה רצית? מילים עבריות של רינה מולר לפי לחן רוסי. הריקוד, יוסי שרון. הריקוד מורכב משני בתים, כל בית 3 חלקים. מתחילים במתיחה, כפיפה את בן הזוג, מתיחה, והחלפת מקום, החלפת כיוון וחצי פנייה. כפיפה לאחור, דילוג לפנים, כפיפה לאחור, כפיפה לפנים וכפיפה לאחור. החלק השני הוא דומה, עם כמה שנים קטנים. מתחילים במתיחה, כפיפה לבן הזוג, מתיחה, והפעם החלפת מקום היא כשהבת עוברת מתחת ליד ומתנסות דובלת. כפיפה לאחור, וכאן יש שינוי נוסף, ההתקדמות היא תוך כדי ציוד פנים לפנים, מסיימים שוב בכפיפה לפנים וכפיפה לאחור. החלק השלישי, מחליפים מקום, משקל צדת רדיפה, משקל צדת רדיפה, הצידה לאחור, הצידה לפנים, משקל. הבית השני מתחיל משקל, תוך כדי סיכול עקב דרוך, משקל, עקב דרוך, משקל. כאן מגיעים 3 סיכולים בקצב בספירת 8, סיכול 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חלק הבא, משקל, סלור, משקל, סלור, שבידיים אנחנו מציירים צורה של לב. נמתחים לאחור תוך כדי עלייה, עולים, יורדים אצבעות, עולים, יורדים אצבעות. חלק אחרון בבית השני, מתחיל כמו רמז, כפיפה אל הבת, הבת נכנסת בצדת רדיפה, כפיפה אל הבת ותימני. ויוצאים אותו דבר, כפיפה אל הבת, בת יוצאת, כפיפה ותימני. בפעם השנייה שרוגים את הריקוד, רוגים את הקטע הזה פעמיים. אחרי שרוגים שני הבתים פעם אחת, בא קטע מעבר, שעשינו 2 פולקות, פולקה אחת, פולקה שנייה, הצידה לאחור, הצידה לפנים, שאנחנו עולים פנים קדימה להתחלת הריקוד מחדש. בקטע סיום דומה לקטע מעבר, יש לנו רק פולקה אחת, כפיפה אל הבת והשכבה.